כשנכשלתי בטסט הראשון שלי, קיבלתי את הטסט השני רק 3 שבועות אחר כך. כמובן שעברתי. אבל חברה טובה שלי חיכתה יותר מ3 חודשים לטסט הראשון, והיא כבר חצי שנה מחכה לטסט שני. חבר אחר שלי כבר עשה 90 שיעורים ונכשל בטסט ראשון. יש לי חברים שתקועים על שיעור 7, ועוד חבר שכבר עשה 24 שיעורים, אבל נכשל פעמיים בתיאוריה. בכיתה שלי, י"ב1, יש 22 תלמידים. מתוכם רק 3, כולל אני, עם רישיון. אולי החוויה האישית שלי בהוצאת רישיון הייתה די מדהימה, וזה לא בהכרח קשור לעובדה שאני תותח. אבל להוציא רישיון יכולה להיות חוויה די מאפנה, בלשון המעטה. זה מתחיל בטופס הירוק הזה. שזה אומר ללכת לחנות ספציפית ולקחת טופס. לנסוע חזרה לחנות האופטיקה ולעשות בדיקת ראייה. להגיע לרופא משפחה שלך ולהחתים אותו. לנסוע למשרד הרישוי ולהחתים גם אותם. רק אז אפשר להתחיל לחשוב על תיאוריה, שעולה אגב 62 שקלים. מי לעזאזל חשב על המספר הזה? ועכשיו, אחרי שעשיתם תיאוריה, בירכות ה-AI, אתם יכולים לבחור מי יעשוק את כל החסכונות שלכם. תבחרו טוב! אתם עומדים לבלות עם הבחור לפחות 28 שיעורים. בהן תשמעו צפירות מכל סוגי רכבים בישראל. מה קרה? אתה לא רואה למד? על התענוג הזה אני שילמתי 130 שקל לשיעור ועשיתי 30 שיעורים. היום, חברים שלי משלמים כבר 140 ו-150 שקל. כולל החבר שלי שעומד לעשות את השיעור ה-91 שלו. נשמע יקר? רגע, לא לשכוח את התשלום על הטסט ואת האגרה שצריך לשלם אחרי שמקבלים את הרישיון. אבל מילא הכסף, עד שמגיעים בכלל לטסט, צריך לחכות ולחכות ולחכות. וכל זה בשביל שאיזה בוחן מלחיץ יבדוק אם אנחנו מכירים את המסלול מספיק טוב. קיבור, תכלס, אתם לומדים לעבור טסט, לא באמת לנהוג. אבל למרות הכסף, הלחכות, הרחובות הצרים, השיעורים המעצבנים, הצפירות, לחכות, כבר אמרתי, למרות כל אלה, אין לי מושג איך אנשים מוותרים על התענוג הזה. כן, אני יודע, אני לא דוגמה. אני חכם, יפה, מוצלח, צעיר, כבר בלי מלווה. ההורים שלי מימנו לי הכל, וחיכו לי בבית 2 רכבים. עם דלקן. סורי. אבל אם בשביל אחד כמוני העסק הזה כבר מוגזם, אז בשביל מי שצריכים לעבוד קשה יותר כדי להגיע ליעד, זה כבר ממש עול רציני. אני לא מתיימר להציע פתרונות, אבל אני מרשה לעצמי להגיד שהגיע הזמן לשנות את השיטה, ולהוריד את מחירי שיעורי הנהיגה המוגזמים. ואחרי שנטפל בעניין הזה, אולי נעשה גם משהו עם השלט הזה, שתכלס לא אומר הרבה חוץ מ תרגישו חופשי לצפור.